אקשן! מה? רגע, ככה? בלי תלבושת? וואו, מה זה? מי את? טוב, נו, ככה יותר טוב. אז נעים להכיר, אני ג'יגה, ואני כבר 12 שנים מופיעה, ויש לי סוד לגלות לכם. יש לי מופע מדע מהמם, בו אנחנו חושפים סודות, עושים ניסויים מרתקים. במופע הזה אנחנו מכינים שיקויים, אנחנו יוצרים ערפל, מקלחת בועות ועוד המון דברים מגניבים ומרתקים שמתאימים לילדים, אבל היי, גם להורים. אז הנה בואו נראה חלק קטן ממשהו שאני עושה. אני אניח פה את הקרח היבש, ויש לי פה במקרה פטיש, אוקיי? שימו לב, יש לי כפפות ביד, אנחנו הולכים פשוט לשבור אותו ולעשות פה בלגן. כן, יואו! זה אחד הדברים שאני הכי אוהבת, הפחמן הדו-חמצני ככה באוויר. שימו לב, אנחנו הולכים לקחת את הכלי הזה, ו1, 2, 3! שימו לב, ממש כמו בסרטים, כל הפחמן הדו-חמצני ממריא, זה חלק מהדברים המגניבים, מהערפל, מהשיקויים, ועוד מלא דברים שנעשה. אז אם אתם רוצים לקבוע מופע או יום הולדת, שלחו לי לכאן הודעה. ממש לכאן, כן. שלחו הודעה. כן, תלחצו. נו? לחצתם כבר?